Vou fazer isso. Pronto, a vida está aqui no canal. סלם, הדובים בעצם נולדו כאן, נכון? הדובים כן נולדו כאן, לפני 11 עכשיו, לפני כמה חודשים רק חגגנו להם את היום הולדת העשירי, ויש לנו פה שלושה דובים, זכר ושתי נקבות. יש להם שמות? כן, הזכר בני, בובה ופרי. טוב, בעצם אוכל הכל, אנחנו באים על הבוקר רק להביא להם קצת ריבה, להאכיל אותם, להביא אותם כמה שיותר קרוב אלינו. ונראה אותם שהכל טוב ויפה אצלם, שישנו טוב, אין שום בעיה. ואחרי זה כבר משחררים אותם החוצה לאכול בתוך התצוגה מבחוץ. ממש לא מאכיל אותם כמו תינוקות. כן, כמו תינוקות, בדיוק. מאז שנולדו גם יחד איתי כבר 11 שנה.